למה לא מחברים את כל הקריות להיות באזור גיאוגרפי אחד? אני אישית חושב שזה הדבר הכי הגיוני בעולם. לחבר את קריית שמונה ונוסיף את קריית גת ואת קריית ארבע ואת קריית הממשלה, קריית תל אביב. נוסיף, אתם יודעים מה, למה אני הולך לתל אביב? בואו נשאר באזורנו. כשנכנסים לחיפה, השלט הראשון שרואים זה שאסור לרכבי דיזל לפלוט עשן מחשש לזיהום אוויר. למה? לבתי זיקוק יש מונופול? ממשיכים לנסוע, יש נתיב לעיר תחתית, אז נתיב שני זה עיר ללא תחתית. אני לא יודע מה לבחור, אז אני בוחר באמצע ואני מגלה שנכנסתי לחוף שמן. למה להעליב? אבל אפשר לפחות שיהיה מצחיק. חוף שמן דובון, חוף שמן דובון בלה סבון. אבל אני מתחיל לחשוב שאולי אני קורא את זה לא נכון. חיפה. אני כל כך אוהב את חיפה. חיפה היא כמו תל אביב, אבל שונה לחלוטין.